שלום לכם, היום אנחנו נדבר על הפעילות של צה"ל נגד הטרור ביהודה ושומרון מאז תחילת המלחמה ברצועת עזה ב-7 באוקטובר. חל שינוי לטובה באופן שבו פועל צה"ל נגד קבוצות הטרור החמושות ביהודה ושומרון, וגורמים ביטחוניים אומרים כי צה"ל והשב"כ פועלים ביד קשה נגד הטרור, והוסרו כל המגבלות שהיו על הפעילות של צה"ל, וזה דבר חשוב מאוד. לדברי אותם גורמים, עד לפרוץ המלחמה פעל צה"ל תחת מגבלות מחשש כי יד קשה מדי כלפי קבוצות הטרור החמושות ביהודה ושומרון תעורר תגובה מצד ארגוני הטרור ברצועת עזה, במיוחד מצד ארגון הג'יהאד האיסלאמי, תגובה של שיגור רקטות לעבר ישראל. אבל עם פרוץ המלחמה הוסר החשש הזה, הם משגרים רקטות בכל מקרה. להערכתי, אם צה"ל היה פועל באופן הזה כפי שהוא פועל היום, כבר לפני יותר משנתיים בתקופתם של ראשי הממשלה הקודמים נפתלי בנט ויאיר לפיד, לא היינו מגיעים בכלל לרמה של הטרור הנוכחית ביהודה ושומרון שיש כיום. צה"ל והשב"כ היו מצליחים לבלום את הקמת גדודי הטרור, אותה המצאה שיזמו משמרות המהפכה האיראנים בראשות הגנרל חוסיין סלמי ומזכ"ל הג'יהאד האיסלאמי זיאד אל נחלה. הגדודים האלה פועלים בעיקר בצפון השומרון, אבל החשש של הדרג המדיני והביטחוני אז היה חשש מפני התגובה של הממשל האמריקני, ממשל ביידן, ומהסלמה אפשרית מרצועת עזה. לכן צה"ל והשב"כ פועלים כעת בכל הכוח ביהודה ושומרון, מחשש שארגוני הטרור ינסו לחקות את הטבח שהיה ב-7 באוקטובר ביישובי עוטף עזה, טבח בחיילים, טבח באזרחים, וחשש שהם ינסו לעשות את זה גם בהתנחלויות ביהודה ושומרון, טבח באחת ההתנחלויות המבודדות או בבסיס של צה"ל או אפילו באיזה מוצב קטן, פעולת טרור ממוקדת שתעבור תחת הרדאר המודיעיני של ישראל ותפתיע אותה. זה חשש גדול מאוד עכשיו בצה"ל. גורמים בתנועת הפת"ח אומרים כי זו רק שאלה של זמן עד שקבוצות הטרור החמושות או אפילו מחבלים בודדים ינסו לבצע טבח בישראלים ביהודה ושומרון כנקמה על המלחמה ברצועת עזה, על המספר הגדול של האבדות הפלסטיניות, וגם כהזדהות עם ארגון חמאס. לכן בכל הבסיסים בצה"ל או בהתנחלויות ביהודה ושומרון תוגברה מאוד ההבטחה כדי להתמודד עם הסכנה הזאת. מרכז הטרור ביהודה ושומרון הוא במחנה הפליטים בג'נין, משם הוא משפיע על שאר מחנות הפליטים בשומרון. מחנה הפליטים ג'נין הוא שמספק עשרות כלי נשק, אולי אפילו מאות, למחנות הפליטים באזורים של שכם וטול כרם, ופעילי הטרור שבג'נין מגייסים צעירים לפעולות טרור בכל השומרון. זה דבר שהוא מסוכן מאוד, וצה"ל הזרים אלפי חיילי מילואים ליהודה ושומרון שעושים עבודה לא פחות יעילה מהכוחות הסדירים של צה"ל. מי שיזם את כל הפעילות הזאת הוא אלוף פיקוד המרכז, האלוף יהודה פוקס. יש לצה"ל הצלחות, צה"ל ערך באחרונה מבצע גדול לסיכול טרור במחנה הפליטים ג'נין, מבצע שנמשך 3 ימים ועצר במחנה יותר מ-600 חשודים בפעילות טרור. בנוסף לכך, צה"ל תפס במהלך המבצע כמויות גדולות מאוד של נשק ותחמושת, התגלו גם פירים של מנהרות ששימשו כמקום מסתור למחבלים ויחסו אמצעי לחימה, כמו כן נתפסו מטעני חבלה וגם כלי רכב ממולכד שהוכן לפיגוע תופת כנראה בתוך שטח מדינת ישראל.
פעילות צה"ל במחנה הפליטים בג'נין קיבלה סיוע אווירי של חיל האוויר, והלחימה במחנה הופכת דומה יותר ויותר ללחימה של צה"ל במחנות הפליטים ברצועת עזה. זה טוב שצה"ל משתמש בסיוע אווירי, זה מפחית את הסכנה לחיילי צה"ל בעימות פנים אל פנים מול המחבלים. השב"כ מתחקר כעת את מאות העצורים ומהם יופק מידע מודיעיני חשוב לקראת מבצעים נוספים של צה"ל בקרוב. יש לזה תוצאות, ראינו גם ברצועת עזה שמביאים מידע מצוין. לצה"ל יש עתה חופש פעולה מלא לאור המלחמה ברצועת עזה. חופש הפעולה הזה יישמר גם בשנה הקרובה, לכן יש לנצל את הזמן הזה למשימה העיקרית שהיא חיסול הגרעין הקשה של הטרור ביהודה ושומרון. עריפת ראשו של נחש הטרור האיראני פלסטיני שצמח בשטח בשנתיים האחרונות ושדחק למעשה את כוחות הביטחון של הרשות הפלסטינית החוצה מכל צפון השומרון היא משימה מאוד חשובה, ואני בטוח שצה"ל ישיג אותה. מאז תחילת המלחמה עצרו כוחות צה"ל והשב"כ כ-2,500 חשודים בפעילות טרור ביהודה ושומרון. ארגוני הטרור מנסים לפתוח חזית נוספת נגד ישראל מיהודה ושומרון כדי לנסות ולסייע לארגוני הטרור ברצועת עזה, אבל פיקוד המרכז של צה"ל מתמודד בהצלחה עם הניסיונות האלה של ארגוני הטרור. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.